בקיצר, אדם חושב שמסתובב פה למטה, נשום היורדה, נשום כל פעם מחובר למעלה. המהות האמיתי של האדם היא בכלל לא פה, הוא למעלה. המהות האמיתי של יהודי הנב של הכיס, אצל גוי הנב שבאמי יקר, אצל יהודי לא. הנב, אפילו אצל ביינן שכתוב בתניה של הנב שבאמי. אבל כן, כתוב בהרבה מקומות, שבאמס, בפנימיס, המהות האמיתי של יהודי זה הנב של הכיס, לא הנב שבאמי. אבל שאותו נב של הכיס, אני אצל המעלה. רק צריך לראות שלא יהיה נתק בין האור אל הנשמה. זה הקורס. אדם חוטא, אדם חוטא, אז זה הפי חסידס, מה זה קורס? זה קורס על פי חסידס. שהאורס הנשמה מתנתק מהשורש. ועוד לא מרגישים את השורש. אבל אם אדם לא חוטא, אז האורס הנשמה מחובר להשורש, מה שאני שומע רואה למה, למה אלה, מרגיש למה, זה מהיר פה למטה. אבל בעצם אצל כל אחד זה, בהלם זה, בגילוי, אבל בעצם המהות האמיתי של האדם, הוא נמצא למה אלה. כי המהות האמיתי של יהודי זה אני שומע, ואני שומע, המהות האמיתי של אני שומע, זה למה אלה. לא מתחשק לחתו, אדם מבין בזה. מה לי ולא למה זה בכלל? מגיע ככה, לא. בחיצוי ניסי נמצא פה, אבל במהות הפנימי הוא לא פה. מי שתכיין כמלוכים, מלוכים ממש יש עם כל השיחה בחלק י'. חיצוי ניסי, הממש הולך לעשב, אבל המהות האמיתי של המלוכים הם אצל ינקים. הנשום נמצא למעלה כל הזמן. כל אדם בעצם, החיצוני שלו פה, אבל בעצם הוא לא פה.